מוצאי שבת קודש, פרשת נוח. אנחנו בבית כנסת הספרדי במצפה יריחו, הרב יוסף דורי ממצפה יריחו. אנחנו רוצים בעזרת השם להכין את המערך ההלכתי של הלכות ביקורים והשדות בארץ ישראל. הרב דורי בעזרת השם יסביר על עצמו כמה דברים, איזה פעילות נעשתה עד עכשיו בתחום, כדי שאנחנו נבין על מה מדובר.